שלום וברוכים הבאים לתוכנית מן האוצר, התוכנית בה נאזין ונשמע לניגונים מחצר הקודש מוז'יץ, מתוך האוסף שבמכון לשימור ותיעוד ניגוני חצר הקודש מוז'יץ. כאן איתכם יצחוק יצלה קרימולובסקי, ששמח להיות איתכם בתוכנית נוספת. כמובן שבראשית דברינו נודר לעורך דין רב דוד זעירא, היוזם ונותן החסות לתוכנית זו. תוכניתנו היום לרגל ל"ג בעומר, נשמע ניגונים אשר אושרו בל"ג בעומר, כמו כן לרגל שמחתו של הרב אחוז הדר בציין שנקר, 75 שנה של יצירה מוזיקלית אשר אנו מסמנים ביום זה, נייחד את רובה של התוכנית לניגוני רבן ציין שנקר. כמובן שחלק מן ההקלטות ומן הניגונים הן לא באיכות מיטבית, אך אנו נעשה את כל אשר ביכולתנו להביא אליכם הקלטות איכותיות ביותר. וכבר אנו יוצאים לדרך. הניגון הראשון, איתו נפתח היום, ניגן ארץ ישראל. כבר שמענו ניגון זה ביורצייט של הרבה עם משול, אך נשמע כעת ניגון זה בביצוע נוסף, מתוך התקליט צלילי בית מוז'יץ, ניגון זה בליווי מקהלה. ניגון זה אושר על ידי הרבה עם משול בביקורו כאן בארץ בשנת תפריש צדיקי, ונקרא ניגן ארץ ישראל. וכאשר ביקר הרבה עם רישול במירון באותה שנה, בל"ג בעומר, ביקרו שם אז החסידי דוד מסוכוטשוב והרבה מסוקולוב רבי יצחק סוקולובר, והרבה שר ניגון זה בחצר הציון, כאשר כל הציבור הצטרף לשירתו של הרבה בניגון זה. כמו שסיפרנו, ניגון זה מושר אף בחצר קרלין, ונקרא הניגון שבדרך למירון, וכך מסופר בחסידות קרלין, שכאשר עמד הרבה בתחנת הרכבת וראה רכבת עמוסה, וחסידי שאידן שאל אותם לכאן אתם נוסעים, אמרו לו למירון, אל התניא ולקאי רב שמעון בר יוחאי. אמר להם הרבה, קחו ניגון לדרך. ובמשך שנים רבות היה נהוג בחסידות קרלין לשיר ניגון זה בדרך למירון. אז נקשיב לניגון זה מתוך התקליט צלילי בית מוז'יץ, בבקשה. Oh,
מסופר כאשר הרבה היה בדרכו אל הציין במעלה ההר, ישבו שוכני הארץ דאז וניגנו את ניגוניהם בסגנון אשר רווח אצלהם, הסגנון המזרחי, סגנון הדבקה, והרבה במוחו הגאוני תפס את הסגנון, את המוטיב, והלחין באופן מיידי ניגון באותו הסגנון, נקרא דבקה ניגן. נשמע ניגון זה בביצועו של אומן הקלרינט רבי יחיאל פרנק, ניגן ריקיד לרבה עם רשול, בבקשה. לפני 20 שנה בדיוק, רק בוהמר, תשנוני, התקיים חניקה סבייס של בסמדו של הגודל של חסידי מוז'יץ ובני ברק, בראשות הרבה הנחלסדון לזכר צדיק וקודש לברוכה, ולכבוד אירוע זה הלחין הרבה הנחלסדון מרש חניקה סבייס. נשמע מרש זה בביצוע על ידי התזמורת באחד מהאירועים בחצר מוז'יץ. בבקשה. We'll be right back.
ביום זה, ל"ג בעומר, מציין הרב החוסיד, רבי ציון שנקר, את שמחתו האישית, אנו מציינים 75 שנה של יצירה ושירה, הניגונים שיצאו מליבו של רבי ציון, שירתו ככינור, אשר חדרה לכל בית יהודי, וגרמה לכך אשר אין בית יהודי בעולם, אשר לא שר מניגוניו של רבי ציון שנקר. לרגל כך, נקדיש את רובה של תוכניתנו לניגוני רבי ציון, נצעד במשולי חייו, ונאזין לאותן יצירות, ולסים, מרשים, ניגוני שמחה, שמלווים אותנו בכל תוכניותינו. נאחל לרבי ציון עוד הרבה שנים, כיין המשתבח, ימשיך לענות אותנו מפירותיו, מתוך בריאות איתנה, ארחוב הסדס, עד 120 שנה. הניגון הראשון איתו נפתח, אחד מן הריקודים הראשונים של רבי ציון, בתווים אינו מופיע מתי חובר הניגון, אך בוודאי הניגון הוא מן הראשונים לרבי ציון. אז נקשיב לניגון זה, כשרבי ציון מלמד את הניגון מספר ידידים, הקלטה מעט לא איכותית, אך כדאי להקשיב לה היטב. בבקשה. הניגון הבא, אחד גם מן הוולסים הראשונים של רבי ציון, ולס מלא רגש. גם ניגון זה לא נכתב בתווים, בידי שנה הוא חובר, אך ברור שזה חובר בשנים הראשונות, כך מספר רבי ציון. בואו נקשיב לוולס זה כשרבי ציון מלווה את עצמו בפסנתר. בבקשה. Bim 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 b
והניגון הבא, ריק הידלר בן ציין, לחתונת אחיו, רב אברום, כ"ב כסלו, שנת תש"ד. נציין שבאחת מן התוכניות השמענו ניגון זה, ובטעות ייחסנו לרבה עם רשול. וכאן נתקן את הטעות, ריק הידלר בן ציין, לחתונת אחיו, הרב החוסיד, רב אברום, שנקר זכרונו לברוכה, חסונת דווי נשיאה של הרבה עם רשול. רב בן ציין מלווה את עצמו בפסנתר, בבקשה. הניגון הבא, יצירה מורכבת, מלאת רגש, פיסחי לישער אי צדק. ניגון שחובר לפני 70 שנה, בשנת תשני, על ידי רבן ציין. ונשמע ניגון זה, כשרבן ציין מלווה את עצמו בפסנתר, בהקלטה נדירה, איכותית מאוד, שירה מופלאה של רבן ציין, פיסחי לישער אי צדק, מלפני 70 שנה בדיוק. בבקשה. Oh.
Oh, yeah.
והניגון הבא, ריקיד, שחובר על ידי רבן ציין לחתונתו ההוא. ניגון זה הוקלט בתקליט מבשר טויב, למילים זר וחר וקיומו, וכאן נשמע ניגון זה, כשרבן ציין מלווה את עצמו בפסנתר. בבקשה. אף הניגון הבא הוא לחתונתו של רבן ציין, ולס מיוחד, ונשמע ולס זה על ידי התזמורת באחד מהאירועים בחצר מוז'יץ, כשעל התזמורת מנצח הרב החוסיד רב אברום בקנרוט. ולס לחתונתו של רבן ציין משנת תש"י, בבקשה.
הניגון הבא, ולס שחובר על ידי רבן ציין בשנת תשנ"ט, ולס מלא רגש, מוכר מן התקליטים למילים קילומאיבים, וכאן נשמע ניגון זה מבוצע על ידי הכנר האגדי, רב החוסיד, רב ידל טורנר זכרונו לברוכה, המכונה ידל מתפידל, כשעל הפסנתר רבן ציין, ואותם מלווים חברי המקהלה של חסידי מוז'יץ מן השטיבל בניו יורק. ולס משנת תשנ"ט, רב ידל טורנר, רבן ציין, חברי מקהלת חסידי מוז'יץ, בבקשה. ואף הניגון הבא, ולס לרבן ציין, חובר מלפני כ-60 שנה בערך. אין ידוע לרבן ציין השנה המדויקת של ניגון זה. ניתן לומר ולס מחודש, ונשמע ולס זה מרבן ציין כשהוא מלווה את עצמו בפסנתר. בבקשה.
ניגון נוסף מאותה תקופה, מרש על אליקו, נקרא ניגון זה, אך מוכר יותר למילים, לפי חוך אנחנו חיובים, לאויד אסלחו, מתוך ההגדה של פסח. נשמע ניגון זה, בביצוע מרבי ציין, מתוך זיץ, בחג הפורים, בשנת תשס"ט. מרש על אליקו, קייל בקוצ'וי, לרבי ציין בשנת תשי"ד. בבקשה. סימנו לשנת תשל"ו לכבוד האופריף שבמשפחתו של רבן ציין
יוצר רבן ציין, ולס מיוחד, קלאסיקה אמיתית, וכדאי לשמוע ניגון זה מפי רבן ציין כשהוא מלווה את עצמו בפסנתר. ולס משנת תשין למד וב, בבקשה. הניגון הבא, ריקיד, חוזו כמעלה משאלו סייני, עמיד יעשה בקושו סייני. ריקיד, מלא שמחה, ונשמע ניגון זה מתוך מלווה מלכה שנערך בירושלים, בפרשס בוי בשנת תשמ"ם, עת ביקר כאן בארץ, רבן ציין. רבן ציין מלמד את הציבור את הניגון, ומיד לאחר מכן ניתן לשמוע איך הציבור נסחף אחריו בשירה. אז נאזין חוזו כמעלה משאלו סייני, ריקיד לרבן ציין משנת תשין למד דלת, בבקשה. ריקיד
הניגון הבא, שמענו אותו פעם אחת בגלל לובויס לרבן ציין, אז הסתפקנו עם ניגון זה ולרבן ציין באמת, אך כעת נספר שהניגון זה חובר לפני כמעט 40 שנה, שנת תשל"ו בחב בית יר, לברית של נכדו של רבן ציין, בגלל לובויס, רבן ציין שיינקר, בבקשה. Yeah.
34 שנים, בתאריך כ"ח אייר תשמ"א, התקיים מעמד חנוכת הבית של בייס החסידים לחסידי מוז'יץ בניו יורק בפלטבוש, ולכבוד כך הלחין רבן ציין ניגון מיוחד למילים "לכו אסבח זבח תועידו". נשמע ניגון זה מתוך אחד הזיצים בחולמו יציקס שנת תשס"ז, כשרבן ציין מלמד את הציבור ניגון זה, והציבור נסחף אחריו. אז מרש לכו אסבח זבח תועידו, מרש חנוכת הבית של חסידי מוז'יץ בניו יורק, מלפני 34 שנים, כ"ח אייר תשמ"א, בבקשה. לכו אסבח זבח תועידו, ויב שיין אשם אקרו, לכו אסבח תועידו, ויב שיין אשם אקרו, נדורי לשם אשאלי נגדו נולי כל עמוי, נדורי לשם השלם, נגדו נולי כל עמוי, בחצרוי, בחצרויז בייס אשם, בחצרויז בייס אשם, בסויחייכי, בסויחייכי, בסויחייכי ירושלים הללכו, יצויחייכי, בסויחייכי, בסויחייכי ירושלים הללכו, לכו אסבח זבח תועידו, ובשם השם אקרום, לכו אסבח זבח תועידו, ובשם השם אקרום, נדורי לשם השלם, נגדנו לכל עמוי, נדורי לשם השלם, נגדנו לכל עמוי, בחצרוי, בחצרויז בייס אשם, בחצרויז בייס אשם, בסויחייכי, בסויחייכי, סויחייכי יושם עם הללוקות, בסויחייכי, בסויחייכי, בסויחייכי ירושלים הללוקות. ואם עוסקים אנו במילים לכו אסבח זבח תועידו, שזה מתאים ליום שמחתו של רבן ציין שנקר, נשמע ניגון נוסף למילים אלו, ריקיד לכו אסבח זבח תועידו, היה זה בשנת תשמ"ז,
את ביקר כאן בארץ ישראל רבן ציין לרגל הנחת אבן הפינה לבית המדרש הגודל של חסידי מוז'יט ובני ברק. יום לפני זה ביקר רבן ציין בקויסל המערובי, ושם עלה בראשו הניגון לחו אסבח זבח תוידו, וניגון זה נשמע מתוך זיץ שהתקיים בחף סיוון למחרת הנחת אבן הפינה בביתו של ידידינו העורך דין רב דוד זעירא. לחו אסבח זבח תוידו רבן ציין ריקיד משנת תשמ"ז, בבקשה. לקראת סיום נודה שוב לעורך דין רב דוד זעירא, היוזם ונותן החסות לתוכנית זו, ואף רב דוד מצטרף לברכות לרבן ציין, עוד יניבין בסייבו בשיינים ורעננים יירי. ונסיים עם מרש מופלא של רבן ציין, מרש שחובר בשנת תשמ"א ונקרא מרש קלודוין. התפרסם מאוד לאחרונה ניגון זה, ונשמע אותו בביצוע על ידי המעבד ישראל עם בדינר של חסידי בובוב בניו יורק. מרש קלודוין לרבן ציין משנת תשמ"א, בבקשה.